שגרירי אלעל יקרים, אליעזר שקדי, אלון פוטרמן ויהודית גריסרו, שמענו שטייסים ודיילים יוצאים למשימות הסברה למען מדינת ישראל בשהיות שלהם שבין הטיסות בחול. הידיעה הזאת מרגשת ומעוררת התפעמות ובעיקר מחממת לב כששומעים שאתם עושים את המלאכה הזאת בעצם בהתנדבות. זה לא מובן מאליו. ישנה חשיבות גדולה לצאת אל העולם ולספר ליהודים, לצד אלו שאינם יהודים, מדוע אנחנו בוחרים לחיות במדינת ישראל של שנת 2014, ללא קשר למפלגה, לשמנו פתק בקלפי או למידת ההסכמה שלנו עם מדיניות הממשלה. ועוד אתם חוגגים כיום את משימת ההסברה ה-200 בחול, אנחנו כאן בארץ נהדרת מבקשים לחזק אתכם, לומר לכם שאנחנו חושבים שהפרויקט נהדר ובעיקר שאתם נהדרים. אז אנא קבלו גם את תודתנו עבור מה שאתם עושים למען כולנו. תודה. שלום שגרירי אלעל יקרים. שלום למובילי התוכנית, שקדי, יהודית ואלון. חברים יקרים. שלום לדיילים ודיילות והטייסים והטייסות. קיצר, שגרירים יקרים. דרך מערכת הרמקולים המטורפת הזאת שמעתי על הפרויקט המדהים והמקסים שלכם. מציגים את הפנים היפות של ישראל, עושים עבודת קודש. אתם מדברים עלינו ואתם מייצגים אותנו, וזה הדבר הכי טוב שיכול לקרות. איזה כיף שיש לנו שגרירים שמקדמים את ארץ ישראל מסביב לכל העולם. רצינו לברך אתכם ולהגיד לכם כל הכבוד על התרומה שלכם וההשתתפות בפרויקט השגרירים. זה לא מובן מאליו שבאים לבקר פה במדינה הזאת. התדמית שלנו היא קשה. הטלוויזיות בחול מראות באמת דברים, רק את הדברים השליליים. ואתם השליחים שלנו להראות את הדברים החיוביים שיש לנו. כמה שווה לחיות פה, כמה זו מדינה מדהימה, כמה אנשים מיוחדים פה, וזה באמת לא כמו שזה נראה בחוץ, אז אתם עושים עבודה מבורכת, אני חושבת אפילו מצווה גדולה. זה נורא מרגש ומשמח אותי, גם בתור אחד שעלה ארצה בעקבות דברים שכאלה. כאילו אתם שגרירים של מדינה, אתם לא רציתם אי פעם להיות שגרירים, אתם לא כמו רני רב מסתובבים עם דגל במספר דיפלומטי, אתם פשוט הולכים פיזית, בזמן שאתם יכולים לעשות שופינג, לדבר ולהגן ולספר על החיים כאן במדינת ישראל. אני חושב שזה פרויקט מרגש, פרויקט מדהים בעיניי. אשמח להצטרף פעם או פעמיים, כמובן על חשבונכם, מחלקה עסקית, אני אוהב את הכיסא שם ליד החלון, עדיף בג'מבו למעלה. אני יודעת שלפעמים זה לא פשוט, אבל אנחנו יודעים מי אנחנו, מי המדינה שלנו, ואת הערכים הנפלאים שאנחנו באים לייצג. ואני בטוחה שאתם תעשו את העבודה הזאת ועושים את העבודה הזאת בצורה נפלאה יותר. אני מאוהב בכם, אתם אלופים. כ-200 אירועי הסברה עשיתם מסביב לעולם. זה מספר מדהים, אני רק מאחלת שיהיו עוד 200. ברוח טובה ובאהבה גדולה, אוהבים אתכם גם מהבית שלכם וגאים בכם. המון בהצלחה. אני מחבק אתכם לכבוד ה-200 האירועים האלה, וכמובן עם דחיפה ל-200 האירועים הקרובים. אומבסו גרנדה, אומרים בספרדית, ושיקות, אוהב אתכם. נראה לכם המון בהצלחה ושעוד 1,000 כאלה קדימה. כל הכבוד. בהצלחה בהמשך וכל הכבוד. אז אני מברכת אתכם, מחזק את ידיכם, מחבק אתכם, בטוח. מעריצים אתכם. והכי חשוב שבטיסות תאזינו לנו במערכת שמו של אלעל. אז תודה רבה לך. נצדיע לכם.